עד שאני אמות, תגיד מה אתה רוצה. אבל כשאתה מכפיש את מדינת ישראל מול העולם, זה בגידה. זה בגידה, אחי. אני לא רוצה לקרוא לך בוגד, כי זה... אתה תקרא לי בוגד, תגיד לי מישהו שלא מסכים. זאת בגידה. להכפיש את המדינה שלך. אתה יודע מה היה קורה לאמריקאים? אם היה עומד בגרמניה או בכל מקום אחר ואומר לסנטורים שם, ואומר לנבחרי ציבור שם, ללכת נגד מדינת ישראל, לא לתת סיוע למדינת ישראל, כל המסרים שלכם, כן? אתה יודע מה היה קורה לאזרח אמריקאי? הוא היה נשפט על בגידה פה, לא פחות ולא יותר, ואמריקה זה הדמוקרטיה הכי תוססת בעולם. להגיד שצהל צבא לא מוסרי? רגע, זה לא קצת צבוע מצליחה. איך? אני הלכתי לבחור. אני שילמתי על כרטיס, הצפקתי מהמדינה, הלכתי ושמתי את הקול שלי בקלפי. למה אתה לא עושה את זה? אני לא חושב שזכותי להגיד לאנשים שבישראל מי המנהיג שלהם. אז מה אתה עושה פה? אני לא חושב שישראל יכולה להיות פה דמוקרטיה. אני לא מפגין נגד נתניהו. מי אמר לך שבאה דמוקרטיה? אז רגע, בלא דמוקרטיה היו נותנים לך להפגין תחת? ולא דמוקרטיה, היו נותנים לכם לחסום כבישי איילון, להציג צמידים, לעשות את כל הבלגן שאתם עושים? אתה צודק במאה אחוז. היו נותנים לכם? אבל חשבתי שאנחנו לא דמוקרטיה. מה קרה? איך אתה יודע? אתה נביא? אתה יודע שאנחנו בדרך? איזה דרך? לא, אני לא נביא, אבל אני די חכם. אח שלי היקר, כל נבחרי הציבור שאתם תומכים בהם, כן? לא מזמן רצו את אותו הדבר מבית המשפט העליון. אותו דבר. לא להתערב. מה קורה? קצו. לא להתערב בחוקי יסוד. חוקי יסוד זה הקונסטיטושן. בארצות הברית יש קונסטיטושן. הסופרים קורט לא יכול לבוא לשנות את הקונסטיטושן. וכולם מסכימים, כולל שופטי בית המשפט העליון, כולל אהרון ברק, שאמרו חוקי יסוד לא נוגעים בהם. אז כשהממשלה שנבחרה על ידי 64 מנדטים כמוני, כן? ממשלה חוקית, ממשלה דמוקרטית, מממשת את רצון העם. אתם פשוט לא רוצים לקבל תוצאות הבחירות, ואתם מנסים לעשות הכל לשנות את זה בדרך לא מוסרית, בדרך נסיתה, בדרך שקרנית. אני מצטער מאוד שאנחנו קוראים לחיילי צה"ל רוצחים, זה שקר, במיוחד בתקשורת האמריקאית. אז אני מצטער, אני לא מסכים איתך ואני לא אסכים איתך בחיים. אתה מוזמן להחליף חולצה ולבוא להחליף חולצה. אני לא רוצה להחליף חולצה, לא הסתכלתי. רגע.